שיניים.
יש לך חוצפה לעזאזל. כך מארח פה אותה, היא עוד שואלת מי אתה? אבל איני רואה כאן גוף. אתה מוסתר, קטנטן, שקוף, הכל ברוך פה, והרוח שמשש לי שום דבר. שום דבר? איזה עלבון? עכשיו פתחתי איתי חשבון? אולי יועיל אם אנסה רק להעיף עלה כזה. שלום, מאוד נעים, אני נורית ו... כן, יודעים, אז להסביר אין שום הכרח. אני הוא רוח המזרח. כבר נפגשנו בעבר, כשאת חצית את המדבר, אני נשבתי כמו עכשיו ולי הודד בעונג רב. כל כך שמח שנשיקה... גדולה הפרח, אותה לשלוח על ידי לאהובך הכיבודי. את עיקרו של הסיפור סיפרתי אז די בקיצור והתרגשתי עד מאוד. מתנצלת עד מאוד שלא זיהיתי. לא יאה. אך הוא בעצם לא נראה. אל תתנצלי, כי אין על מה. ואת תכלה לא אשמה. אני אכן... שקוף מאוד, כל אחד יכול